חטיבה 7, לצד לוחמי ההכשרה של חטיבת כפיר, מטהרים את מרחב אל-קררה. אוגדה 98 פתחה במבצע אוגדתי לטיהור מערב העיר חניונס. בשיפא המלאכה עוד לא הסתיימה, ואילו שר הביטחון גלנט יצא היום לארצות הברית למסע מדיני בעל חשיבות לאומית ממדרגה ראשונה, ואולי המשימה החשובה ביותר בקריירה הפוליטית שלו. שמי הוא רמי מהערוץ לאומנות. ובסרטון זה נזכור את היום ה-170 למערכה על הגנת ישראל. מפקד פיקוד דרום קיים הערכת מצב בבית החולים שיפא, שם הקרב עדיין מתנהל. הוא אמר שהפעולה תיגמר רק כשמחסלו או יתפסו כל מחבל. לדבריו, מאות מהמחבלים שנתפסו הם נכסים מבצעיים ומודיעיניים, כשלפחות 480 מתוך 800 ויותר החשודים שנעצרו, אומתו בתור מחבלי חמאס. והג'יהאד האיסלאמי. ביממה האחרונה חיל האוויר תקף 65 מטרות ברחבי הרצועה, בהן לפחות מנהרה התקפית אחת ומבנים צבאיים. לוחמי חטיבת הנחל חיסטו מספר מחבלים במרכז הרצועה ופשטו על אתר לייצור רחפנים עבור ארגוני הטרור. בח'אן יונס חטיבה 7 לצד לוחמי ההכשרה של חטיבת כפיר מטהרים את מרחב אל קררה ומאתרים אמל"ח כמו רימונים, RPG, פצצות מרגמה ועוד. לא פורסם האם המבצע בשכונת חמד הגיע לסיומו, ויחד עם זאת, הלילה, אוגדה 98, לאחר גל של 40 תקיפות מהאוויר, יצא למבצע לטיהור שכונת עמל במערב העיר חניונס. לוחמי גבעתי, חטיבה 7 והקומנדו משתתפים בו. בחזית הצפונית חיזבאללה תקף אתמול שמונה פעמים, באחת מהן הוא ירה שני כטב"מים בניסיון לפגוע בסוללת הגנה אווירית. הכטב"מים יורטו. הבוקר ארגון הטרור ירה 50 רקטות אל עבר ישראל, חלקן יורטו והשאר נפלו בשטחים פתוחים. חיל האוויר תוקף מטרות ברחבי לבנון והוא השמיט סדנה לייצור אמל"ח של חיזבאללה בבעל בק שבצפון מזרח המדינה ביהודה ושומרון היו אתמול שתי התנגשויות אלימות לצד הפגנה אחת בג'נין אתמול בלילה נעצרו מספר מבוקשים בגזרה ומופה ביתו של המחבל שביצע את פיגוע הירי ביום שישי בבוקר בו נפצעו שבעה ישראלים ביום שישי טסו לקטר ראש המוסד לצד ראש השבק ומפקד המאמץ המודיעיני של תחום השבויים והנעדרים כדי להמשיך את השיחות לשחרור החטופים אלו שבו הלילה לישראל ושאר הצוות נותר במדינה להמשך מגעים בעוד תשובת חמאס אמורה להגיע בתוך 24 עד 48 שעות בביקורו בארץ ביום שישי בלינקן נפגש עם קבינט המלחמה הוא הזהיר שישראל מסתכנת בבידוד בינלאומי שהיא לא תוכל להכריע את חמאס ברפיח וגם אם תכבוש את העיר האנרכיה תתפשט ברצועה וחמאס יצמח מחדש הוא אמר שישראל לא מחזיקה בתוכנית ליום שאחרי המלחמה ומסתכנת בהתמודדות מול גרילה וטרור ברצועה במשך שנים רבות קדימה. באותו היום הוא צייץ יש לנו אותן מטרות כמו ישראל להביס את חמאס אולם תמרון גדול ברפיח זו לא הדרך להשיג את זה. שבוע הבא אני אפגש עם בכירים ישראלים בוושינגטון כדי לדון בדרכים אחרות להשיג את היעד הזה אתמול מזכ"ל האו"ם קיים מסיבת עיתונאים בצד המצרי של מעבר רפיח כשהוא קרא להפסקת אש מיידית. היום יום ראשון שר הביטחון גלנט יצא למסעו בארצות הברית שם הוא ייפגש עם מזכיר ההגנה האמריקאי לויד אוסטין ובכירים אמריקאים אליו יצטרפו ראש המל"ל צחי הנגבי, השר לעניינים אסטרטגיים רון דרמר ומתאם פעולות הממשלה בשטחים רס"ן עליאן גלנט יידון עם האמריקאים על מספר נושאים הראשון הוא תיאום התמרון ברפיח ושכנוע האמריקאים שהפגיעה באזרחים תהיה מינימלית תוך פינוים וכי ניתן לכבוש את רפיח ולהכניע את ארבעת גדודי חמאס במקום השני הוא הגדלת הסיוע ההומניטרי לתושבי הרצועה השלישי הוא החזית הצפונית כשגלנט הוא תומך מובהק של מכת מנע נגד חיזבאללה והרביעי הוא המשך התמיכה הצבאית האמריקאית בישראל והעברת אספקת נשק ותחמושת בעיקר לכל מערכה בחזית הצפונית אם תפרוץ וגם על המצב הביטחוני במזרח התיכון בכללותו. גלנט חייב להצליח במשימה הזאת. הצלחת המסע הדיפלומטי הזה אומרת אור ירוק לתמרון ברפיח בעתיד הקרוב תוך המשך קבלת אספקת נשק ותחמושת למקרה וישראל תתקוף את חיזבאללה בלבנון אי הצלחה כזאת מסכנת את ישראל בתמרון לבדה ללא חימוש נוסף מצד האמריקאים וסיכון ללחץ בינלאומי בכלל והאמריקאי בפרט לסיים את המלחמה זו אולי המשימה החשובה ביותר בקריירה הפוליטית של גלנט. בכל אופן, הקרבות ממשיכים זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על היום המאה ה-70 למערכה על הגנת ישראל אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים